שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-12 במרץ 2016. אז ככה, היום הירח בגדי, אלו ימים שהם טובים לעבודה, הם טובים להתקדמות, הם טובים להחלטות שקשורות בנושאי קריירה. אפילו שמרקורי נמצא בנסיגה ובמשולש לירח היום, זה זמן שהמוח שלנו פועל אחרת, בנסיגה, אנחנו חושבים באופן שונה, אבל אנחנו יכולים להגיע להחלטות שקולות, להחלטות טובות. יש גם משושה לחירו, אנחנו מרגישים חזקים יותר אל מול הקטעים היותר חלשים וכואבים בתוכנו, אבל אסור לנו להיות יותר מדי לא מתפשרים. אנחנו צריכים לדעת היום מהם הדברים החשובים באמת ואת מה ניתן להקריב, את מה ניתן לעגל כדי שגלגלי השיניים האלה שרוצים להביא בעצם את החלום שלנו אל תוך המציאות ינו יותר טוב. הירח הופך להיות שחור באחת בצהריים ונכנס רק בחצות וחצי לדלי, כלומר זה לא ערב טוב לפגישות ראשונות. השמש בבתולה עדיין במרובה למרס, זמן מסוכן לתאונות, גם בדרכים, גם בבית ולמריבות, אז לשים לזה לב. ומאוד מאוד חשוב, היום מרקורי, אותו מרקורי בנסיגה, נמצא בקזימי, בליבה של השמש. זה זמן שהכוכב מועצם ומקבל מכוחה של השמש, ולכן זה מוסיף לכל עניין ההחלטות והניווט של החיים היום. חשוב שנסתכל קדימה, שנתאר כמה שאנחנו יכולים במדויק את החיים שלנו כפי שהיינו רוצים שיהיו, ואת הדברים שאנחנו מאמינים בהם, הדברים שעליהם אנחנו מבססים את דרכי המחשבה שלנו. כל הדברים האלה הם חשובים להיום, ויש איכויות שיכולות להביא לידי הגשמה את הדברים שהיינו רוצים להביא לידי הגשמה. ונוס במוזניים, כוכב מערכות היחסים והכספים, נמצא במוזניים, בין מרובה לפלוטו בימים האלה. זה דורש קודם כל אותנטיות במערכות היחסים שלנו ובדרך שבה אנחנו מביאים כסף אל תוך החיים שלנו וסיפוק אל תוך החיים שלנו. אנחנו יכולים להעמיד את עצמנו במצבי מבחן, מצבי מבחן אתיים, מצבי מבחן מוסריים. מצד אחד רגשות קיצוניים, רגשות חזקים, רגשות שקשה לנו להתנגד אליהם, שמבקשים מאיתנו סיפוק כלשהו או שינוי כלשהו או אינטנסיביות כלשהי. ומצד שני, אמות המידה המוסריות, מצד שני, ההליכה המחושבת קדימה, וכל אותם ההגבלות. איך אנחנו פועלים כיצורים רגשיים מצד אחד, ושכלתניים מצד שני, כל זה יכול להיות על הפרק גם כן בימים האלה. אז שיהיה לנו קודם כל התמודדות מוצלחת, אל תשכחו לטפוח לעצמכם על השכם, ולהזכיר לעצמכם כמה אתם טובים, וכמה אתם נהדרים. וזה חשוב גם בשבילכם וגם בשביל מי שמסביבכם. אם לא תאהבו את עצמכם, מי אוהב? אז שיהיה לנו מצוין, תודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר. וב-31 לאוקטובר נפתח מחזור חדש של קורס הבסיס באסטרולוגיה התפתחותית. פרטים בסוף הסרטון. תודה רבה ולהתראות.